אז אדר, לפני שאנחנו מצרפים אלינו את האורחים הנוספים שלנו, שוב, חשבנו ששנה שעברה עם גל הקורונה הראשון שהיכה בנו בחוזקה, הגענו לתחתית גם בפסח, אבל עכשיו ראש השנה עוד עלייה. נכון. נכון, החגים בפתח, כמו שכבר אמרתם, ואנחנו ממשיכים לראות בעצם את, את ההשלכות של המשבר הכלכלי שנוצר כאן בעקבות הקורונה בשטח. לפי נתונים חדשים שקיבלנו ממשרד הרווחה, אנחנו יכולים להגיד שהשנה נפתחו, שנת 2021, 87,161 תיקים של משפחות שמטופלות בעצם בתיקי עוני, לעומת 76,917 בשנה שעברה. זה בעצם עלייה של כ-10,000 משפחות, זה עלייה מאוד מאוד משמעותית, ואנחנו רואים את זה גם בשטח, כלומר גם העמותות שמסייעות במזון רואות את העלייה בביקוש. אנחנו במשך השנה וחצי האחרונות של הקורונה ראינו כל הזמן שהן מספרות לנו על יותר ויותר אנשים שמבקשים סיוע במזון, הדבר הכי בסיסי שאפשר, ועכשיו לקראת החגים אנחנו מקבלים נתונים חדשים. זה העניים החדשים, אפשר לקרוא לזה ככה, זה קבוצות אוכלוסייה שלא היו בתוך מעגל העוני ומצטרפות אליהם. זה גם וגם, כי לצורך העניין היו גם כאלה שהיו על סף קו העוני ובעצם נדחקו לשם כתוצאה מהמשבר הכלכלי, איבדו את מקום עבודתם, המשרה שלהם פחתה, כל מיני תהליכים כאלה שגרמו לכך. נתונים חדשים גם שאנחנו מקבלים פתחון לב מספרים לנו על עלייה ב-28% בביקוש לסלי מזון לעומת ראש השנה בשנה שעברה, זאת לעומת ירידה משמעותית שיש להם במתנדבים. ואנחנו... אז בוא נצרף אותם באמת, אלי כהן הוא מנכ"ל ארגון פתחון לב, ותשובה קברה היא מנהלת מערך המתנדבים הארצי של חסדי נעמי, שלום לכם. שלום וברכה. אז נתחיל איתך, אלי, בהמשך לדברים שאדר אמרה, אתם רואים את העלייה המשמעותית הזאת, אתם רואים את הפניות עליכם שרק הולכות וגדלות. כן, בוודאי. אני עכשיו נמצא בדרכי חזרה מנוף הגליל. אנחנו עכשיו הוספנו לפעילות שלנו בחג הזה 10 יישובים נוספים שאנחנו מגיעים אליהם בשבועיים הקרובים. 7 מתוכם הם יישובים שלא קיבלו מאיתנו סיוע בכלל בשנים קודמות. זאת אומרת, יישובים חדשים שלמים שנכנסו למאגר מקבלי הסיוע. איזה יישובים אלה נגיד? תן כדוגמאות. עכשיו אני חוזר מנוף הגליל, ואנחנו נהיה גם בבית שאן ובדימונה, וגם ברמת גן ובראשון לציון. הכמויות הולכות וגדלות. אם אנחנו נזכור את הנתון שמדבר על מי הם האנשים שיצאו לחל"ת ופוטרו, בעצם מה שנקרא עוטף קו העוני. זה אנשים שהשכר הממוצע שלהם הוא 6,400 שקלים, בניגוד לשכר ממוצע במשק לפני הקורונה של 10,400. זאת אומרת, 40% פחות מהשכר הממוצע, אלה האנשים שיצאו לחל"ת. זה אנשים שמעבר לכל הדברים, גם כמובן, שאין להם רזרבות כלכליות ואין להם את היכולת להאריך, ואנחנו רואים עכשיו, עם ביטול החל"ת למעשה, לגילאי 40 ומעלה, אנחנו רואים שטף חדש של פניות, וכמו שאמרנו, אצלנו בפתחון לב, 28% גידול בפניות. אבל של אנשים צעירים, של אנשים בני 30-35, שבאים אליכם וזקוקים לסלי מזון? בהחלט, אנחנו מפעילים גם מערך של מיצוי זכויות, אז שם עשינו בדיקה ממש אמפירית, מתוך 3,690 של מיצוי זכויות, האנשים שבאו לקבל את המיצוי של הזכויות שלהם כדי להיות מסוגלים לעמוד באתגרים הכלכליים, למעלה מ-80% מדובר על משפחות שבהן מפרנס אחד פעיל לפחות, זה בדיוק העניים החדשים, האנשים שלא היו במקומות האלה. גם אנחנו למדים עכשיו שיש דבר כזה גם, קצת, אנחנו קוראים לזה, צריך קצת ניסיון בלהיות עני, זאת אומרת, זה אנשים שלא היו שם בעבר, הם לא מכירים איך להסתדר, הם לרוב מגיעים אלינו כבר כשאפילו קצת מאוחר מדי, ואנחנו תמיד אומרים, הלוואי שהייתם מגיעים קצת קודם, כמה חודשים קודם, היה יותר קל לעזור ולסייע. אלי, אנחנו מדברים לאורך כל שנת הקורונה בעצם על שתי מגמות הפוכות. מצד אחד יש עלייה בכמות האנשים שמבקשים סיוע, ומהצד השני יש פחות ופחות אנשים שתורמים, וגם פחות ופחות אנשים שמתנדבים ובאים לעזור. זה מקשה עליכם לתת סיוע לכל האנשים שמבקשים ממכם עזרה? אני חייב לומר שבמקרה שלנו, לפחות בפתחון לב, אנחנו לא רואים איזושהי ירידה בכמות התרומות, להפך, גם ארגונים עסקיים וגם הציבור הרחב הרבה יותר נרתם למשימה, כולם מביאים את גודל הקושי וגודל השעה. מאידך בכמות המתנדבים, מתוך חשש מהקורונה, אנחנו מכירים את זה טוב מאוד, הרבה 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 פחות אנשים מגיעים, אנחנו הצלחנו לאייש רק 58% מהתקנים שלנו, מחר אנחנו נמצאים בקריית מוצקין, ואנחנו נמצאים בחלוקה לכמה מאות משפחות. אנחנו כרגע עומדים על 25% מכמות המתנדבים שדרושה לנו.
אלה דברים שלא ידענו להתעסק בהם בעבר, והיום אנחנו מנסים כל הזמן למצוא פתרונות. אז בהמשך לדברים שלך על מתנדבים, תשובה, כמה מתנדבים חסרים לכם כדי לעמוד בביקושים לסלי המזון? עשרות אלפים. בפתחון לב עוברים בשנה ממוצעת כ-18,000 מתנדבים, ועכשיו כשאנחנו באים להגדיל את הסיוע בכ-30%, צריך להעלות את זה במספר הזה, ולכן ממש אלפי ועשרות אלפי מתנדבים שחסרים לנו. אז נשמע גם מה קורה בחסדי נעמי. אנחנו פשוט גם רוצים לדעת מה קורה בחסדי נעמי. תשובה? שלום וברכה. בעמותה שלנו, זו עמותה שכבר קיימת 36 שנה, שמסייעת כל הזמן ובחגים בפרט. אנחנו מסייעים בכ-130 אלף מנות שאנחנו אמורים לערוך, לארוז ולשנע את זה. וכמו שאת אומרת נכון, חסרים מתנדבים, כנראה שזה משהו שאצל כל העמותות שחסרים מתנדבים, אנחנו יצאנו דרך הרשתות החברתיות, בכל מקום לנסות ולבקש שיגיעו, יסייעו לנו. יש הרבה קבוצות שהיו אמורות להגיע, כמו בתי ספר, כמו שוטרים אגב, שביטלו לנו את זה בגלל הקורונה. אני מאמינה שאנחנו, כן, בקריאה שאנחנו מבקשים, ובאמת מבקשים מכל הלב, תנו לנו לסייע לאנשים לעבור את החג הזה בצורה מכובדת. יש לנו למעלה מ-1,500 ניצולי שואה שאנחנו מסייעים להם עכשיו בחג ראש השנה. אנחנו מגיעים אליהם הביתה פיזית עם הסלי מזון, עם שוברי קנייה. אני רואה שאצלנו ההרגש שלנו, קצת אני רואה שונה מהמותות אחרות, אצלנו זה בלי הלוגו על הקרטון בשביל לכבד את האנשים. לצערי הרבה מהאנשים שהיו תורמים בעבר היום הגיעו למצב שהם נזקקים והם צריכים את הסיוע שלנו. אנחנו מבקשים באמת מי שיכול להיכנס לאתר שלנו של גיוסים ולסייע לנו על מנת שנגדיל את הכמות ונגדיל, יגיעו אלינו מתנדבים גם דרך הטלפון שלנו של 03-677-7777 ולסייע לנו גם במתנדבים וגם בסיוע כספי שנוכל להגדיל ולהגיע לכולם. כמובן. כן. אצלנו עמוד להגיע אישית, יש לנו כ-45 מסעיות ברכבים שיוצאים לפעילות, הם יוצאים לשטח בעצמם ומחלקים את זה גם לניצולי שואה, כן. גם לקשישים. ונשאלת השאלה מה המדינה הייתה עושה בלעדיכם. לא ברור. תשובה, ואלי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן. נקווה שזה יישא פרי ויהיו עוד מתנדבים. תודה רבה. תודה, בהמשך למה שאלכס אמרה פה, מה המדינה הייתה עושה בלי העניין הזה? זאת אומרת, האנשים האלה מה, היו רעבים לאוכל? זאת אומרת, אם לא העמותות האלה, ועד כמה המדינה בכלל תומכת בעמותות האלה? זה מאוד נכון, כי בסופו של דבר המדינה שלנו נשענת על מגזר שלישי בכל מה שקשור לרווחה. הנושא של ביטחון תזונתי הופקר בשנים האחרונות, כי לא היה תקציב מדינה. התוכנית הלאומית לביטחון תזונתי עומדת על 10,000 משפחות בסך הכל שהיא תומכת בהם כרגע. בתקציב המדינה הקרוב אמורים לעבור עוד 100 מיליון שקלים לטובת הסיפור הזה, שזה ככה דריסת רגל, התחלה, בכיוון כדי שהמדינה באמת תתחיל לעזור, ולא שכל המשקל ימשיך להיות על עמותות וארגונים במגזר השלישי. אוקיי, הדר גלעד, תודה רבה. את אותי פה, אני מניח לפני החגים, עוד יש לנו הרבה על מה לדבר. תודה רבה.